מה קורה לך, סבא? מה אתה רואה? אני רואה את הצדפוסאום. הצדפוסאום היה מלא לחלוטין ביום ההוא, לקראת קרבות הגלדיאטורים. אימת כל הגלדיאטורים ברומא הייתה כמובן הלוחם הענק והדביל טיפשון יוס. מעריציו אהבו לראות אותו מוחץ בכוח אדיר את יריביו. או כן, הוא נתן להם הופעה חבל על הזמן. טיפשון יוס! טיפשון יוס! טיפשון יוס! תוציא אותי מכאן! זה לא מצחיק! הוא בא משושלת ארוכה של לוחמים טיפשים, אבל הוא היה גדול מכולם. איזה כיף, נכון, בן? המפלץ היה כל כך גדול ודביל, שהוא לא ידע מי אויב ומי חבר שלו. התפקיד שלי היה לשים לו גבולות. הייתי ליצן בצדפוסאום. זה תפקיד הכי מסוכן ברומא. אבל באותו היום, הטיפש הגדול הרים עליו. והיה לו ריח נורא מהפה. לפתע, עמדתי למשפט של חיים או מוות. הקהל הצביע פה אחד, וזה לא היה טוב. ברגע הזה ידעתי שהלך עליי. הייתי צריך תוכנית, ומהר מאוד. לא התכוונתי לפגוע בלוחם הטיפש. טרה! ידעתי שהקהל יקרא אותי על דבר כזה, אבל אני טעיתי לגמרי. הם אהבו אותי! קיבלתי מקלחת של אגודלים, וזה כאב מאוד, כי הם היו עשויים מבטון. נו, תספר על רומא העתיקה! הרגע סיפרתי לך! לא ראית את הפלשבק? אולי הפסקתי להקשיב. המופע של פטריק,